בוקר טוב, בוקר טוב. מה שקורה עכשיו בתמונה הזאת הייתה בדמיון שלי 7 שנים, כמו החלומות של השבע, שפעם אני אביא דיוויד וקתרין מישראל. דיוויד וקתרין פגשתי ב-2004. כל פעם שאני נוסעת לכנס הבינלאומי בארצות הברית. אפשר לבקש מכם לסגור טלפון? אני הולכת לכל הסדנאות שלהם, בהפסקות ובכל רגע פנוי אני שואבת מהם, שותה כל מילה שהם אומרים. אחד הדברים שאני אהבתי אצל דיוויד וקתרין זה שהם מאוד אוהבים לשתף את הידע שלהם. יודעים, לא כל אחד אוהב את זה. הם חוקרים, אוספים, אוגרים ומשתפים עם כולם. ביליתי איתם כמה ימים ואתמול נסענו לירושלים, לעיר העתיקה. ויושבים, אתם יודעים, חומוס, על חומוס באבו שוקרי או משהו כזה, ואני על המקפית של זה כבר, ומדברים שיחה רגילה, ואני רושמת. כי כל מילה שהם אומרים זה, אז זה ממש זכות בשבילנו שהם הגיעו לכאן. זה היה פרויקט לא פשוט, די מסובך. ואתם הולכים לקבל הרבה מאוד חומר, הרבה מאוד ידע. ואני מאחלת לכם בהצלחה, ושתהנו. הם נרגשים להיות כאן, ושמחים להיות כאן, תכף הם יספרו לכם על זה. וכמה מילים על איך שזה הולך להיות. שמתם לב, יש לנו כפיל. קוראים לו דרור, והוא הולך לתרגם את הסדנה הזאת. הוא יהיה איתכם לאורך כל הסוף שבוע. הוא מאוד מיומן בזה. ואיך שזה הולך להיות זה שאתם תדברו עברית, כמו שאני מדברת עברית, והוא יתרגם אתכם באוזן להם. כשהם מדברים, זה יהיה משפט, הוא יתרגם את זה לעברית. עכשיו, אני יודעת שהרבה מכם יודעים אנגלית. מניסיון שלנו, ויש לנו ניסיון עם זה הרבה מאוד שנים עם הסדנות עם תרגום. גם אלה שיודעים אנגלית, זה עובד. נותן לכם זמן להקל, זה עובד. אחרי שעה-שעתיים אתם אפילו לא תרגישו את הכפילות. לוקח קצת זמן להתרגל ואז זה פשוט זורם. עוד נטייה לישראלים שיש, זה יש רק בישראל, אמרתי להם שישראלים נוטים לתקן לא מתרגם. אם יש להם איזו מילה יותר מדויקת. אז תשתדלו לא לעשות את זה כי זה לא משנה, העיקר שהבנו, אוקיי? הקטע הוא שהעיקר שהבנו. תודה רבה לכם שאתם כאן. Thank you very much. Thank you, Asnat. Ta-da! When we first arrived at the airport, Asnat immediately taught us 3 words. כשהגענו לשדה התעופה, אסנת ישר אמרנו 3 מילים. And so we learned Ken, Lo, and Shalom. למדנו כן, לא ושלום. And I think she thought we could survive in Tel Aviv with just those 3 words. היא חשבה שנשרוד בתל אביב רק עם 3 מילים. And we also learned Todah. ולמדנו גם תודה. It's not necessary. Not necessary. זה לא חיוני. So we want to thank you and say Todah to all of you for being here. אז אנחנו רוצים להודות לכולכם שאתם כאן. It's a blessing for us to be able to finally come to Israel and to meet all of you. זו ברכה עבורנו להגיע סוף לישראל, לפגוש אתכם. Yesterday, as Asnat said, we went out to Jerusalem. כמו שאסנת אמרה, אתמול היינו בירושלים. And it was fascinating to finally see a place that we had only read about for our entire lifetimes. זה היה מרתק סוף סוף לראות מקום שרק שמענו עליו כל החיים. And Judith was like our tour guide, and I asked her many questions. יהודית הייתה המדריכה שלנו, שאלתי אותה הרבה שאלות. So I apologize for starting a little bit late this morning, but you had your white night last night. אז מצטער על האיחור בבוקר, אבל היה לכם לילה לבן אתמול. And Catherine and I actually
I put my clothes in the closet yesterday to wear today, so הכנסתי את הבגדים שלי אתמול לארון כדי ללבוש אותם היום. she didn't know what I was wearing when she put on her white clothes. היא לא ידעה מה אני לובש, היא לבשה לבן. לא מתוכנן. Right. You should have told me. Yeah, I know. I should have told you. אני גם הייתי. It was a test for you. נכשלתי במבחן הטלפתי. Right. That's nice. This is great. You got the right beard, so. יש לנו הזקן מתואר. Right. Okay. So, before we start with doing introductions and hearing all of your names, I want to give you a brief introduction into the instincts and why we feel it's so important. אז לפני שנתחיל להציג את עצמנו, נעשה איזו הצגה קטנה של האינסטינקטים ולמה זה כל כך חשוב. How many of you know the instincts at all? כמה מכם מכירים את האינסטינקטים? Okay. What was found was that the instincts originally became separated from the Enneagram, and it was Katherine's research, how long ago? 16 years ago that brought the instincts back into the Enneagram. האינסטינקטים במקור התפצלו מהאניאגרם, והמחקר של קתרין לפני 16 שנה הביא אותם חזרה אל האניאגרם. So much of what you see written by the other authors actually came from the research that Katherine did in the mid-1990s. אז הרבה ממה שאתם רואים במחקר אצל כותבים אחרים בעצם מתבסס על מחקר שקתרין עשתה באמצע שנות ה-90. There were two schools of thought, as David said. היו שני אסכולות של חשיבה, כמו שדייוויד אמר. One with the instincts, one without. אחת עם האינסטינקטים, אחת בלי. In 1996, ב-1996, after my research, אחרי המחקר שלי, they were brought back together. הם חזרו יחד. At the same time, there was a conference באותו זמן היה כנס discussing the importance of naming the types שדיבר על החשיבות של לתת שם לטיפוסים and clarifying the importance of the instincts. ולהעביר את החשיבות של האינסטינקטים. So since that time, מאז אותו זמן there has been much research and a greater understanding of the Enneagram as a whole. התבצע הרבה מחקר והגיעה הבנה גדולה יותר של האניאגרם כשלם. What we know is that the instinct is more powerful in your life than your type. אנחנו יודעים שהאינסטינקט חזק יותר בחיים שלכם מהטיפוס שלכם. This is true in many areas, but two beginning areas to understand is that your instinct is what activates your Enneagram type. And it's also what, your Enneagram is your instinct is what activates the defenses of your Enneagram type. זה נכון בהרבה תחומים בחיים, אבל בתור התחלה זה חשוב להבין שהאינסטינקט הוא זה שמפעיל את מנגנון ההגנה של הטיפוס שלך. It's also more important in our relationships than our Enneagram type. הוא גם משמעותי יותר ליחסים שלנו מהטיפוס. So to be able to spend 2 days working on it is a wonderful way to begin to work on transforming that, to make ourselves more and more conscious of our instinct. אז זה נהדר שיש לנו 2 ימים כדי להיות יותר ויותר מודעים לאינסטינקטים שלנו. It's important to remember that even as such modern society, that we are all still basically mammals. חשוב לזכור שגם בחברה מודרנית אנחנו בבסיס עדיין יונקים. And the more psychological research that they do on the brain is that the brain works just like other animals that are mammals. ככל שחוקרים את המוח יותר מגלים שהמוח שלנו עובד כמו מוח של חיות אחרות יונקים אחרים. So to understand our instinct is very much to understand the way that we learn to survive just like another mammal does. אז להבין את האינסטינקטים שלנו זה להבין איך אנחנו לומדים לשרוד כמו חיות אחרות. So we're going to talk a lot about these what we call 3 survival drives. אז נדבר הרבה על 3 הדחפים ההישרדותיים.
the challenge with working with the instincts is that when it's triggered, it can feel like life or death in that moment. האתגר של עבודה עם אינסטינקטים זה כשהוא מופעל, הוא מרגיש כמו עניין של חיים ומוות באותו רגע. The high side of that is when our instinct is satisfied, we will often feel joy or relaxation or fulfillment. הצד הנעים של זה כשהאינסטינקט שלנו מסופק, אנחנו מרגישים שמחה או הנאה. But When we are in the compulsion of our instinct, כשאנחנו בשלב הצורך של האינסטינקט, we are in great distress, and no talking about it will change that. אנחנו במצוקה גדולה, ולדבר על זה לא יפתור את זה. Because it is a primal fear. כי זה פחד ראשוני. And our goal today is to understand the power of this fear. ומטרתנו היום היא להבין את העוצמה של הפחד הזה. And the way in which to neutralize it. ואת הדרך שבה אפשר לנטרל אותו. the challenge for all of us to transform our ego and transform to be happier people is to make these patterns more and more, become more and more aware of these patterns. האתגר של כולנו להטמיר את האגו ולהיות אנשים מאושרים יותר ולהיות יותר ויותר מודעים לעוצמה של התבניות האלה. The first step is simply to begin to be able to observe the pattern happening. השלב הראשון הוא להיות מסוגלים לראות את התבניות בפעולה. Then over a long period of time, the pattern slowly loses its energy. ואז לאורך פרק זמן ארוך, התבניות מאבדות לאט לאט את עוצמתן. So we can't stop the pattern right away, but we can start to see it very quickly. אז אי אפשר לעצור את התבניות במכה אחת, אבל אפשר להתחיל לראות אותן ממש מהר. And the first thing that we notice is that people can recover more quickly. You may not be able to stop the pattern, but you can recover from it more quickly once you can see it. אולי לא תוכלו לעצור את התבניות מלהתרחש, אבל תוכלו לצאת מהן מהר יותר, כשאתם רואים אותן. Do you want to add anything before we do it? Okay. So now what we'd like to do is to have each of you, I'll turn the video off, introduce yourselves and tell us your name, your Enneagram type, your instinct, your Tritype if you know it, and then what you'd like to get out of the next 2 days. And I can say that. עכשיו נציג את עצמנו, תגידו את השם שלכם, את הטיפוס שלכם, את האינסטינקט שלכם ואת הטריו שלכם אם אתם יודעים אותם.